ובגלל זה פתח וייסד את מכון גשטלט, כדי לטפל בו בעיקר, כן? הוא עד היום הפציינט היחיד, והמכון עדיין מחכה לתוצאות. עכשיו, הסגנון, ניסיתי לבדוק רגע, נגיד משהו כזה, נגיד שהוא בא ככה, מתאים לך, יפה. עכשיו הוא בא בסגנון הזה, כן? יפה. בדרך כלל, בגיל 80, אומרים שהשכל בא עם הגיל. אצלי, הגיל בא לבד.